שלום, בוקר טוב. בנתניה רחוב יהודה לוי יש בן אדם לתוך האוטו שלי, גונב לי את האוטו. חכיתי על קו, יהודה לוי מספר 54. אני שובר לו את הגוף עכשיו, אני שובר לו. מה השם שלך? שרון, זריז, הוא כבר נוסע לי באוטו. חכה איתי על הקו. אני מחכה איתך, זריז. באיזה עיר? נתניה, יהודה לוי 54. חבד את האוטו, אתה מת עכשיו, חבד את האוטו. אדוני לא ידע. חבד את האוטו. הוא שבר לי את האוטו, בורח לי איתו. כן, הוא בורח עם האוטו שלי. איפה אתה נמצא? הוא בורח לכיוון הקניון של נתניה. מה? איזה קניון? השרון. איזה אוטו יש לך? סובארו לבנה. סובארו לבנה. אחריו אתה עם אוטו? אני אחריו עם האוטו, כן. איך אני רגע? איך אתה? מה אתה? הוא נוסע לכיוון קריית נורדו. לא קריית נורדו, הוא נוסע לכיוון לניאדו. לא, לכיוון לניאדו. הנה יש לך פה ניידת של משטרה. לכיוון לניאדו, כן.